בוקר טוב. סיימתי עכשיו פגישה מצוינת עם ראשי הרשויות של עוטף עזה. אמרתי להם שאנחנו במאבק ממושך. כשם שאנחנו משלימים עכשיו את בלימת המנהרות, וכשם שאנחנו פעלנו והצלחנו לעצור את ההסתערות ההמונית על הגדרות, כך הנחינו את צה"ל למגר ולעצור את טרור העפיפונים והבלוני האש. והתהליך הזה, אנחנו בתוכו. חשוב, בעיצומו של תהליך. חשוב שהחמאס יבין שהוא עומד מול קיר פלדה. והקיר הזה מורכב קודם כל מממשלה נחושה, ממנהיגות מקומית איתנה, מהתיישבות ציונית, שאנחנו נמשיך לחזק אותה, וכמובן מצבא הגנה לישראל. אנחנו גאים בהם, ואני גאה גם בתושבי העוטף הנפלאים, שעומדים מול ימים לא קלים, אבל אני משוכנע בעוצמה המשותפת שלנו להדוף, להרתיע, בסופו של דבר גם להכריע את הטרור הזה של עזה. אדוני ראש הממשלה, מה אתה אומר להורים בעוטף, שהילדים שלהם ישנים כבר יותר מ-100 ימים במקלטים, והממשלה, לפחות עד עכשיו, התעלמה מהטרור הזה של העפיפונים? אנחנו לא מתעלמים משום דבר. הייתי עכשיו בגן הילדים, ראיתי את הילדים הקטנים החמודים האלה. אנחנו מחויבים להם, וזה מהלך ממושך. אני לא רוצה להגיד לאף אחד שהדבר נגמר. שלשום פעלנו בעוצמה אדירה אל מול החמאס, במכה החזקה ביותר שהם ספגו מאז צוק איתן. צריך להבין שכל מי ששואל אותי את השאלות האלה צריך להיות ערוך להמשך המאבק. יש כאן חילופי מהלומות, זה לא נגמר במכה אחת, ואינני יכול לנחם מי שספג את האבדות הקשות ביותר. זה דבר שקשה מאוד לספוג, אבל אנחנו יודעים שאנחנו בתוך מאבק ממושך של הציונות. 100 שנים אנחנו נלחמים בטרור, נלחמים בו בעוצמה. במקום הזה כרגע, זה קו החיכוך בין הטרור האסלאמי ומדינת היהודים, ואנחנו נחושים לנצח. זה כרוך בחילופי מהלומות. הם עוד לא נגמרו. שאלה אחרונה בבקשה, גם בשעה הזו, במעט הדקות האלה, עדיין יש עפיפונים ושריפות, גם היו אתמול אחרי סוף השבוע הזה. זאת אומרת, בעודנו מדברים, הסיפור הזה נמשך. ואכן, אנחנו הנחינו את צה"ל לעצור את זה. איננו מקבלים, אמרתי את זה אתמול בצורה הכי ברורה, וכדאי שיקשיבו לי, במיוחד בצד השני, שיקשיבו לי. אין דבר כזה מבחינתנו הפסקת אש שמחריגה את העפיפוני האש והבלוני האש. אין דבר כזה. מבחינתנו זה לא קיים. ולכן אנחנו בעיצומו של מהלך. אני אגיד את זה בפעם השביעית, והדבר הזה אני מקווה יחדור, אבל אם הוא לא יובן על ידי המילים שלי, ויובן על ידי המעשים של צה"ל. תודה רבה לכם.